בהתרגשות רבה אנחנו גאים לספר לכם על חוויית הקיץ החדשה שלנו, קיץ 2011. חופשה משפחתית במפרץ היפה ביותר באי היווני קרטים, האי הגדול באיי יוון. קרטים הוא אי יפהפה, מאופיין ברכסי הרים גבוהים, מישורים פוריים, מערות מיוחדות וערוצי נחל רבים. נגיע לקרטים בטיסה ישירה לעיר הבירה הרקליון, הנמצאת במרחק כשעה נסיעה מהמלון בו נתאכסן. מלון איסטרון ביי נמצא מעל מפרץ שקט, הרחק מהמולת התיירים שבמוקדי התיירות הרגילים, 20 קילומטר מזרחית לעיר אגיוס ניקולאוס. במלון חדרים זוגיים ומשפחתיים, 2 בריכות שחייה, אחת לילדים ואחת למבוגרים, משחקייה, מגרשי טניס, ספורט ימי, מדשאות נרחבות ו3 מסעדות מעל הים. המפרץ של איסטרון ביי הוא מרהיב ביופיו, רם ונישא, חובק את המלון אשר חדריו כמו חצובים בתוך הצוק, צופים כולם אל הים הכחול. אבל לא נשאר רק בתחום המלון. נצא לטיול של יום אחד ובו נטפס במעלה ההרים של קרטים עד ללסינטוס פלטו, שטח מישורי מעוגל, ובו כפרים קטנים אותנטיים המשמרים את המסורת היוונית העתיקה, עם סמטאותיה הלבנות כשלג, עם הנשים הזקנות העטופות בשחור, עם הכנסיות הקטנטנות ועם האוכל כמו שרק ביוון אפשר לאכול. בלסינטוס פלטו נבקר גם בחווה אקולוגית ובה בעלי חיים, פינות יצירה לילדים וחנות מזכרות עם מוצרים טבעיים כמו שמן וגבינות המיוצרים על ידי תושבי המקום. הטיול השני שאנו מציעים לכם הוא לאי המצורעים ספינלונגה. האי שבעבר הרחוק אכלס חולי צרעת ובודד אותם, מכיל בתוכו היום מפרצים יפהפיים, מי טורקיז צלולים, בתי קפה קטנים והיסטוריה עשירה. הנופש שאנו מציעים לכם מכיל בתוכו שפע של פעילויות ואטרקציות. יוגה לילדים ולמבוגרים, סדנאות משחק, סדנאות תנועה ומחול, ופעילויות יצירה וציור מתחום התרפיה באומנויות. המדריכים אשר יעבירו את הסדנאות הם ישראלים, מיטב בעלי המקצוע בתחומם, צוות מסור ואוהב. בקיץ 2011 אנחנו מציעים לכם חוויה יוצאת דופן של נופש והרפתקה. אתם לא צריכים לדאוג לכלום, הפרוצדורות, הנסיעות, הדאגות והארגון עלינו. אתם רק תבואו ליהנות. תבואו, יהיה כיף.